חודש טוב לשובע לסועדים, חזק וברוך לזמרים, לאורגניסט, יישר כוח לצלם. ברשות מורנו ורבנו, אף על פי שאינו כאן, כבודו כאן. אנחנו מברכים בברכות השחר, בין שאר הברכות, שעשה לי כל צורכי. יש נוסח, שעשה לי כל צרכי. חז"ל הקדושים, חכמנו זיכרונם לברכה, אומרים שהברכה הזאת נתקנה על הנעליים. ותמיד זה לא הסתדר לי, איך יכול להיות שחז"ל יגידו על הנעליים כל צורכי? זה חלק קטן מהצרכים שלי, יש לי עוד הרבה צרכים. איך יכול להיות שחז"ל אמרו שכל צורכי או כל צרכי זה הנעליים? ניסיתי לחפש תשובות, ראיתי כמה תשובות, אבל אז זכיתי שהתחדש לי חידוש. וזה יצא חידוש כמו פאזל, השתבח שמו, התחבר. רבותיי, אם אדם יהיה לו את כל צרכיו, והוא יהיה מחובר לכללה, אין לו כלום. נכון? אבל אם יש לו ברכה, כל מה שיש לו מבורך. איפה זה כתוב? בפרשה שלנו, פרשת בראשית. נאמר שם, ארורה האדמה בעבורך. אז יש לזה כמה פירושים מה זה בעבורך. אחד מהפירושים בגללך. אדמה נתקללה בגללך. חוץ ממה שהיא נתקללה בגלל שנאמר לה לעשות עץ עושה. עץ פרי עושה פרי, היא עשתה עץ עושה פרי, העץ עצמו לא פרי. אבל שימו לב, מרגע שהאדם הראשון חטא, האדמה נתקללה בעבורך. אז עכשיו האדמה מקוללת. אם אין לך נעליים, אתה מחובר לכללה. ברגע שאתה שם נעליים, יש חציצה. יש מה שחוצץ בין האדמה לבינך, אתה יכול להיות מבורך. יוצא שהנעליים חוצצות בינינו לבין הכללה. לכן, כאשר אדם הוא מנודה, אדם הוא אבל, צריך לחלוץ את נעליו. למה? הוא מתחבר לכללה. חיפשתי בעניין של היבום והחליצה, הרי שם כתוב וחלצה את נעלו, האם יש קשר לזה? ומצאתי שבעל הלכות גדולות כותב, יש לזה כמה סיבות, כמה טעמים, אבל לפי בעל הלכות גדולות הוא כותב שהטעם שהיא חולצת לו את נעלו משום שהוא כמנודה וכאבל. זה נכון, כמנודה אם אני לא טועה. אז בלב אחי, גם העניין של החליצה מתחבר. שימו לב, מאידך גיסא, כאשר שכינה שריה, אז יש עניין של גילוי מילתא, בדווקא לחלוץ נעליים, כדי לגלות שהמקום הזה מקום קדוש. ולא ארור. לכן בסנה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, של נעליך מעל רגליך. למה? מקום קדוש. פה לא, אין כללה. אותו דבר נאמר אצל יהושע. של נעלך. שם אצלו זה נעל אחת. אצל משה זה שתי נעליים. בית המקדש. אין נעליים. למה? שכינה שריה. ברכת כהנים.
חולצים את הנעליים. למה? שכינה שורה. לא בכי, אנחנו רואים את הקשר של כל העניינים האלה, שבעצם הנעליים חוצצים בינינו לבין הכללה. אז לכן זה שעשה לי כל צורכי. שתבח שם. אז עכשיו הכל מסודר. בפרשה אומר הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, לנחש, אומר לו, ועפר תאכל כל ימי חייך. תשימו לב, לאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא פונה אליו ומדבר איתו. לחווה הוא מדבר איתה. לנחש הוא לא מדבר איתו. הוא ישר מקלל אותו. שמים לב? אדם עוד יכול לעשות תשובה, אישה יכולה לעשות תשובה. הנחש. ועפר תאכל כל ימי חייך. דרך אגב, כשהקדוש ברוך הוא פונה לאברהם אבינו, הוא אומר לו, אייקה. לאדם הראשון, מה אמרתי? לאברהם אמרתי. לאדם הראשון, הוא פונה אליו ואומר לו, אייקה. אומר הבן איש חי, כשהיה ילד, בן 5-6, הוא חידש חידוש, מה זה אייקה? אמר זה נוטריקון, אני יודע הכל הנסתרות. מה אתה מתחבא לי אחר העצים? אז כתוב על הנחש, ועפר תאכל כל ימי חייך. שימו לב מה אומר על זה הגאון. שמע מה אומר על זה הגאון מבינה, תכף נגיע לזה. כתוב בחז"ל שלעתיד לבוא, כולם מתרפאים. כשיבוא המשיח, חגרים, סומים, כולם מתרפאים. מאיפה לומדים את זה? יש נבואה ביחזקאל. שם כתוב שכשיהיה רעידת אדמה בהר הזיתים, אז בזוהר הקדוש כתוב שזה יהיה ברדיוס של 45 קילומטר. אז אני גר בראש העין, אז מישהו אמר לי, תגיד, זה מגיע על ראש העין? אמרתי לו, עד הכניסה. אז כתוב שיצאו מים חיים מירושלים, מהר הזיתים, ויהיו שני נהרות, אחד לכיוון מרכז הארץ ואחד לכיוון ים המלח. אמרתי על זה, על זה אפשר לדרוש את הפסוק שאמר דוד המלך בתהילים, על זאת יתפלל אליך כל חסיד, אליך לעת מצור, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. שכשיהיה את השיטפון, שזה לא יהיה בדרך שלנו. יעבור בצדדים, לא? אז כתוב שבנהר שיצא מירושלים לכיוון ים המלח, שימו לב, המים יזרמו בעוצמה כל כך גדולה, שהם יזרמו לים המלח, משם יעלו לכנרת ומשם לים הגדול. זה הפך הטבע. זה צריך לרדת בדרך כלל מטבריה על ים המלח. תשימו לב איזה עוצמה של מים. הם עולים בעלייה, יורדים לים המלח ועולים לכנרת ולים הגדול. שם כתוב שעוד ידוגו דייגים בים המלח. שמעתם? עוד ידוגו דייגים, ביחזקאל כתוב מפורש. וכתוב שם שיהיו על גדות הנהר עצים, והיה, כך כתוב שם, והיה עליהו, והיה פריו למאכל, ועליהו לתרופה.
ומהעלים האלה של העצים האלה יתרפאו החגרים והסומים וכו' וכו'. אומר הגאון מווילנה על זה, כולם יתרפאו חוץ מהנחש. אומר הגאון מבין לה, הנחש לא יתרפא, הוא יישאר ככה, הוא עובר אותו כל יום מהחייך. למה? איך הוא דורש את זה ממה? הוא אומר, בגלל שכתוב כל ימי חייך, ועפר תאכל כל ימי חייך. אז הוא עושה גזרה שווה למה? למה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. בהגדה של פסח אנחנו אומרים, ימיך עולם הזה, כל ימי חייך לימות המשיח. אז כל ימי חייך זה לימות המשיח. אם כתוב ועפר תאכל כל ימי חייך, זאת אומרת שגם בימות המשיח אתה תאכל עפר. שמעתם? עכשיו, מהי קללת הנחש? קללת הנחש, יש פה שתי קללות. קללה אחת, שכל מה שהוא אוכל הוא טועם טעם עפר. לא שהוא אוכל עפר. זה לא טועם, הוא בולע ומקיא את זה. אבל מה, אין לו את הטעם, את מה שלנו יש, כן. אפשרות לטעום. כן. יש לו קללה שכל מה שהוא יאכל, יאכל ביסלי, עפר. במבה, עפר. כל מה שיאכל, עפר. זה קללה אחת. זה קללה אחת. הקללה יותר גרועה, שימו לב בתוך המילים הללו, זה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הרי כתוב שחזל שואלים, הרי מזונותיו מצויים לו, אז איפה יש פה קללה? אם הוא כל הזמן נמצא בעפר, וכתוב ועפר תאכל כל ימי חייך, אז הוא מסודר, יש לו אוכל כל הזמן. מה התשובה שחכמנו זיכרונם לברכה אומרים? שהקדוש ברוך הוא נתן לו את כל המזונות שלו ואמר לו, לך ממני, אני לא רוצה שום קשר איתך. זה הכללה הכי גרועה. אנחנו להבדיל בברכת המזון, מה אומרים? אלא מידך פתוחה מלאה רחבה עשירה. ריבונו של עולם, אנחנו רוצים שתתקצב אותנו כל יום, אל תתן לנו את הכסף אצלנו, אתה תדאג לנו כל יום, זה מה שאנחנו רוצים. שהברכה תבוא מהיד שלך ליד שלנו. אמר על זה הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו. הוא אמר שכל אלה שזוכים בפרסים הגדולים, בלוטו וכדומה, הוא אמר זה קללת הנחש. למה? תראה, הרבה אנשים אומרים, תן לי, אני אזכה, אני אסתדר עם זה. לא מסתדרים, כולם נפלו בזה. רבותיי, עשו על זה סטטיסטיקה, זה משהו מבהיל. מבהיל. כל אלה שזכו, או התגרשו, או השתבשו, או יש להם פרנויה שרוטפים אחריהם, או שבאמת רוטפים אחריהם, או הפכו להיות פושטי ידיים בתחנה מרכזית. למה לא הגיעו אנשים שזכו בפרסים האלה? יש אנשים בעלי חובות, למה הוא הפך להיות מאמר? הוא נהיה בעל חוב יותר מהסכום שהוא זכה. קיצור, השם מרחם. אז אומר הסטייפלר, זו קללת הנחש. ולמה? מה זה קשור לקללת הנחש? שימו לב רבותיי, כל דבר שבא במכה אחת, אין בו ברכה. כל דבר שבא בהדרגה, או. אבל אם הוא בא במכה אחת, סכנה. תיקח אור בעוצמה במכה אחת, בן אדם יכול להסתנבר, להתעבר. תן לבן אדם חוכמה במכה אחת, אומר הזוהר הקדוש, לא כל מוחה סביל דה. הבן אדם יכול להשתבש. כסף במכה אחת, שמרחם. אתם מכירים את הבדיחה המפורסמת הישנה על אותו אחד שזכה בפרס גדול של 20 מיליון ולא ידעו איך לבשר לו, אמרו ישלחו פסיכולוג. אז הפסיכולוג בא אליו ואמר לו, שלום,
אני אחד שעושה סקרים, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? אז הוא אומר לו, כן, בבקשה. הוא אומר לו, תגיד, אם היית זוכה ב-5,000 שקל, מה היית עושה? הוא אומר, 5,000 שקל? קונה לי קלנועית יד שנייה. הוא אומר לו, ואם היית זוכה ב-30,000? 30,000, הייתי קונה לי איזו אופנוע. ואם היית זוכה 100,000? קונה רכב. ואם היית זוכה במיליון? מיליון, קונה לי בית סוף סוף. יפה. ואם היית זוכה ב-10 מיליון? אומר לו, אבו סענק, אם אני הייתי זוכה ב-10 מיליון, תאמין לי, חצי נותן לך במקום. רק על זה שבאת לא הודיע לי. הפסיכולוג קיבל שבץ לב. זה עוד שהוא הודיע לו על ה-10, מה הוא הודיע לו על ה-20? איי, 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 איי. אז כל דבר שבא במכה אחת, לא טוב. אז אנשים רוצים לזכות בפרסים הגדולים. חוץ מזה שצריך לדעת שיש עם זה הרבה בעיות, כל העניינים האלה. הם נותנים מהכסף הזה לקבוצות כדורגל, שמחללות שבת. מה, אתה שותף לדברים כאלה? לא לדבר על בעיה של אסמכתה, גזל וכדומה. יש בזה הרבה בעיות. ואנשים אומרים, הכל בסדר. קובייה, עניינים, שתבע שמו. חליה בניילום. רבותיי, ועפר תאכל כל ימי חייך, נאמר לנחש. אמרתי פה פעם, כתוב, לא תיקום ולא תיטור. מצד שני, כתוב שכל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אז מה, תלמיד חכם מותר לו לעבור על הלב של לא תיקום ולא תיטור? איך זה יכול להיות? הגאון מווילנה מתרץ, הוא אומר מה שכתוב, שתלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, מדובר על מישהו שהוא פורץ גדר. כי כתוב פורץ גדר, ישכן ונחש. מי שפורץ גדר, ישכן ונחש. מה זה נחש? נידוי, חרם, שמתה. זה הכלים של הדיין. לכן התלמיד חכם, נוקם ונותר עם הנידוי, חרם ושמתה. כתוב שהנחש פרץ גדרו של עולם. אתם יודעים מה הכוונה? איפה יושב הנחש? ליד הגדרות. כמו שכתוב על יצר הרע, לפתח, חטאת רובץ. מה זאת אומרת? תשימו לב טוב. מי שהדברים ברורים לו, והוא עושה הכל בלי שום שאלה, בלי שום ספק, יצר הרע לא יתקוף אותו. למה? אין פתח. הגדר סגורה. איפה תוקף יצר הרע? כשאתה מתחיל להסתפק. כשאתה מתחיל להסתפק, שם יצר הרע, טרח, ישר נכנס. ישר אומר לך, תאמין לי. ישר הוא מתחיל ותאמין לי. אל תאמין. איי, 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 איי. מי שיודע מה הוא רוצה מעצמו ועושה את מה שצריך לעשות בלי שום ספקות, ספק גימטריה עמלק. הספק הקטן ביותר בלב שלך זה וחד עמלק שמתחפר לך, מתחפר, מתחפר ואומר, ואולי, ומי אמר, ואולי כדאי שנבדוק עוד פעם. ואני חושב דווקא שזה בסדר. לא, אם לא, הקדוש ברוך הוא שולח לי בית החיתות. הוא שולח לי סימן, משהו, שאני לא בסדר. איפה שיש הכי הכי משהו לא בסדר. לכן מה אמרו חז"ל? עשה לך רב. והסתלק מן הספק. תדעו לכם שבלשון הקודש, יש כמה לשונות לומר למישהו לעזוב את המקום.
אדם שעוזב, אדם שמתרחק וכו'. אבל מסתלק זה הכי חד, הכי חריף. מסתלק זה אחד שהולך ולא מתכונן לעזור יותר, נגמר. זהו, חתך. זה מה שאומרים חז"ל. עשה לך רב והסתלק מן הספק. אל תשאיר שום פתח מילוט, שום גישה. ברגע שעשית לך רב, מה שיגיד אמן וקדוש, עזוב אותי. מה אני צריך שיצר רע נחדד אותי? אולי כן, אולי לא. אולי נחשוב על זה עוד פעם. מה שיגיד הרב, עזוב אותי. לכן כתוב, עשה לך רב. מה, אני ממנה דיינים? למה נקטה המשנה, עשה לך רב? הייתה אומרת, לך לרב. תפנה לרב, מה זה עשה לך רב? מה, אני עושה רב? על זה אומרים חכמים. אם אתה לא תעשה לך את הרב רב, אתה לא תסתלק מן הספק. וצריך שזה יהיה רב אחד, לא עשה לך רבנים. רב אחד. ומה שחשוב, שהוא יפסוק, לא אתה. יש כאלה שמשתמשים ברב כיועץ. הוא הולך לשאול את הרב, ואחר כך אומר, לא, לא נראה לי מה שהוא אמר. אז שמה הלכת? בשביל מה הלכת? עשה לך רב, זה שאתה מתכופף, מה שיגיד אמן וקדוש. ואז יש לך שקט נפשי. אין, יסר אורח כבר לא מבלבל את המוח אחר כך, נגמר. על אותו כיוון, מספרים שהגיע פעם יהודי לחפץ חיים, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עליהם. ואמר לו, כבוד הרב, יש לי בעיה בתפילות. חסות לי מחשבות, לא מצליח. לא מצליח לכוון. אומר לו הרב, אם אתה רוצה לפתור את הבעיה, תיסע לכפר אלמוני, שם יש יהודי שקוראים לו פלוני, ותבקש, תגיד לו שאני שלחתי אותך אליו, ושייתן לך עזרה בעניין. היהודי שלנו עולה על העגלה, נוסע לשם, מגיע, מבקש בדלת, לא עונים. דופק חזק יותר, לא עונים. עוד, לא מוותר. נפתח החלון בקומה השנייה, ומישהו צועק לו שם מלמעלה, הלו, אם אתה לא הולך מפה, אבל עכשיו אני שופך עליך מים מלמעלה, לך מפה. אומר לו, תשמע, שלח אותי לפה החפץ חיים, אני לא באתי. אומר לו, לא יודע מי זה, לא מכיר, לא שומע, לך מפה. הוא התפלא, אמר, אולי טעיתי בכתובת, אולי לא שמעתי טוב מה שהרב אמר. חוזר לחפץ חיים, אומר לו, רבנו, כך וכך היה המעשה. אומר לו, נו. אומר לו, מה נו? אומר, זהו. שזה שלחתי אותך אליו. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, רציתי להמחיש לך איך לא פותחים את הדלת ליצר הרע. הוא לא מכיר אותך, למה שיפתח לך? הוא לא מכיר אותי, אתה אומר לו, באת מהחפץ חיים. לא, אז מה, הוא לא מכיר. לך מפה. אומר לו, ככה אתה צריך לעשות ליצר הרע. אם אתה תפתח לו פתח קטן, לפתח חטאת רובץ. הוא מחכה רק שתפתח. אבל אם אתה מלכתחילה, אומר לו, חבל לך על הזמן, אני איתך לא מדבר. אין לי זמן בשבילך, אני צריך עכשיו לכוון בתפילה. אז תפוס קודם כל את הברכה הראשונה, אל תוותר עליה. בלעדי זה לא תפללת בכלל. ותתאמן, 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 לא להכניס אותו. גם אם הוא נדחף, תגרש אותו, תגיד לו, סליחה, לא רוצה לדבר איתך. לא לדון במה שהוא אומר, רגע, חכה, אולי, תכף אני אענה לך. לא רוצה לשמוע אותך בכלל. יש אנשים שלא יודעים שמותר לעצור בתפילה. אם יצר רע מפריע לך, תעצור.
אתה לא חייב להמשיך. מה, אבל אני לא אספיק. אתה באת לתפלל או להספיק? תגיד לו, סליחה, לא רוצה לדבר איתך. ואז תמשיך. בהתחלה הוא יפריע לך הרבה. כל פעם הוא יגיד לך, רגע, שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו חשוב. לא. דרך אגב, מי שרוצה לשמוע עצה טובה לכוונה בתפילה, עצה מצוינת. מי שבאמת רוצה לכוון כמו שצריך, יעשה את העצה שלי, ירוויח הרבה. לפני שאתה מברך את הברכה, תעצור. תחשוב מה סיום הברכה שאתה הולך להגיד אותה. דוגמה, חונן הדעת. לפני ברכת חונן הדעת, סיימת ברכת אתה קדוש, תעצור, תגיד במחשבה, חונן הדעת, ואז תתחיל, אתה חונן לאדם דעת. סיימת את הברכה של חונן הדעת, תחשוב, הרוצה בתשובה, ואז תגיד. אתם תראו, חבל על הזמן, תפילה אחרת לגמרי, עליתם רמה, השתבח שמו. אתה תראה איך אתה מחובר למילים. כתוב שמי שזוכה להתחבר כל המילים בכוונה, כל התפילה, מובטח לו שתפילתו נשמעה. יעני, מה אם פספסנו מילה אחת? לא מובטח שנשמעה. יא ולק. אתם מבינים למה קוראים לזה עבודת התפילה? זה עבודה. זה לא יאללה, סיימתי. תחרות, מי גומר ראשון? לפעמים אני רואה מניין שהם מתפללים בקצב מסוים. סתם דוגמה, נגיד, תפילת 18 עורכת להם, נגיד, 10 דקות. סתם דוגמה. ואתה רואה בן אדם אחרי 3 דקות סיים את התפילה. עכשיו 7 דקות הוא מחכה להם. לא חרם על 7 הדקות האלה? הרי אתה עומד עכשיו לפני אבא שבשמיים בבית השם. אתה כבר עומד לפניו. הם בלאו הכי לא יתחילו רק עוד 7 דקות. בשבע הדקות האלה אתה יודע כמה בקשות אתה יכול להכניס? דבר! 7 דקות יש לך! אנחנו לא מבינים אפילו מה זה תפילה. אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ואומר לך, נו, תגיד, שמע אותך, אני מחכה שיסמו. לא בזבוז, לא חרם. איי, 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 איי. אז נסיים בעזרת השם יתברך. זה קורה גם כן לפעמים פה. נכון, הרל? שהשם יזכה את כולנו, שנזכה שתמיד התפילות שלנו יתקבלו ברצון. שהשם יסיר שטן מלפנינו, מאחרינו. נזכה בעזרת השם תמיד להיות מחוברים ודבוקים בעבודתו יתברך. והשם ישרה ברכה בכל מעשי ידינו. זכות ראש החודש הזה. אמן, כן יהי רצון.